צופים יקרים, שלום וברכה. הרבה מאוד פעמים אנחנו נתקלים בהרבה שאלות מהסוג של איפה הצדק בעולם? איך המערכת עובדת? איך מתבצע פעולות השכר והעונש? באיזה דרך? באיזה צורה? סיפר לי פעם בחור שהגיע מבית מסורתי ובשלב מסוים עזב את הדרך. הוא אומר לי, אני אגיד לך הרב, בשבת הראשונה שנכנסתי לרכב ונסעתי, הייתי בטוח, הוא אומר לי, בטוח, לא לי ספק, שתהיה תאונת דרכים. אני למדתי בתלמוד תורה, בבית ספר, איפה שגדלתי, למדתי שמחללי עמות יומת. אני עכשיו מחלל שבת, הייתי בטוח שאלוקים יעשה לי תאונת דרכים. שהדלקתי את הסיגרה הראשונה בשבת, הייתי בטוח שאלוקים ישרוף לי את השיער, לא יודע, ידלק על אהבה, יהיה משהו. ולא קרה כלום. בשבת הראשונה נסעתי, גם בשבת השנייה. מה אני אגיד לך? לא רואה ששום דבר זז מסביבי. במקביל, פגשתי זוג שהיו במצב משבר אמוני מאוד מאוד קשה. הם עזבו הרבה מאוד מהזוג שהיה מאוד רחוק, בלי שום קשר ליהדות ולדת, וממש אנשים מאוד מאוד רחוקים. הכירו את בורא עולם, הכירו את האלוקים, את המצוות ואת התורה, והם החליטו שהם רוצים להתקרב בחזרה אל הדרך. הם עשו צעדים, גם מבחינה משפחתית, גם מבחינה אישית, צעדים מאוד מאוד קשים ומרחיקי לכת. והצליחו, עם הדרכה צמודה, הם הצליחו לעשות את זה כמו שצריך. רק מה שמאוד הציק להם והפריע להם זה שככל שהם התקדמו בדרכם הרוחנית, כך החלה נסיגה מבחינה כלכלית. התחילה נסיגה מההתחלה, האישה הייתה עובדת, מנהלת איזו שולחנות מסוימת ופותרה מעבודתה, הבעל היה עובד עצמאי בנושא מסוים והפסיד, והוא עד עכשיו משלם חובות, ואפילו הדירה שהם רכשו, כמעט מעקלים להם אותה, הגיע צו עיכול של המשכנתה, הולכים לפנות לערבים, בקיצור הם נמצאים במצב כלכלי לא פשוט בכלל. והוא אומר לי, רגע, אני לא תופס פה בדיוק מה קורה. כשאני הייתי רחוק מאלוקים, היה לי טוב. כשאני התקרבתי, נהיה לי רע. תסביר לי איך אלוקים מסדר את הסיפור הזה. עומדים לנו כאן שתי סיפורים. סיפור אחד על בן אדם שכביכול חילל שבת והיה אמור לקבל את העונש, לחללי עמות יומת, ולא מת, חי. סיפור שני על אנשים שהתקרבו, והוא בחרת בחיים, כביכול שאלוקים מבטיח שפע, הצלחה וברכה אם האדם יפנה ויעשה את מצוותיו, ואנחנו רואים איזושהי עצירה, עצירה בכל ההתקדמות הזו. יש כאן שאלה באמת, אז איך המערכת עובדת? אלוקים בא לטוב, בא לרע, איך הסיפור הזה מסתדר במבחן המציאות, תכלס בשטח? כאן צופים יקרים, אני רוצה ברשותכם לקחת אתכם יחד לאיזשהו נקודה למחשבה קצת יותר מעמיקה על הנושא הזה של מה שמתרחש בעולם. מסתבר שהרבה מאוד דברים שקורים כאן, מה שאנחנו רואים על פני השטח, זו טעות אופטית בראייה שלנו. אנחנו פשוט מתרגמים את הדברים בצורה שהיא לא כל כך צורה נכונה. לא לכך התכוון הכתוב. מה זאת אומרת? אני אסביר את הדברים. הפסוק שפותח את ספר התנ״ך, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אלוקים, כפי שידוע בלשון הקבלה, בלשון חז"ל, אלוקים זה מסמל את מידת הדין בעולם. דין זה מה שעשית תקבל. לטוב או למוטב. שם השם, שם הוויה ברוך הוא, מסמל את מידת הרחמים. זה בא לתת רחמים לאדם. בראשית, אומר הפסוק, בתחילה, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זאת אומרת, אלוקים החליט לברוא את העולם במידת הדין. רש"י במקום כותב, בשם מדרש רבה, שראה שאין העולם יכול להתקיים בדין, עמד ושיתף עמה מידת הרחמים. זאת אומרת, אלוקים ראה, אם אני אעמיד את העולם בתן וכך, העולם לא יכול להתקיים. אני אשתף איתה את מידת הרחמים. למה העולם לא יכול להתקיים? אני אסביר לכם, צופים יקרים. האלוקים נתן לאדם בחירה.
לבחור בין טוב ולבחור ברע. אם אדם ירצה, האלוקים ממליץ לבחור בטוב, אבל אם אדם ירצה לבחור ברע, הבחירה ניתנת בידו. האלוקים נותן לאדם איזה שהם תכונות בסיסיות, שזה הוא קובע, זה לא נתון לבחירה, אבל ישנה במערכת הזו בחירה חופשית לאדם. הגמרא במסכת נידה בדף ט"ז אומרת, דרש רבי חנינה בר פפה, אותו המלאך הממונה על ההיריון לילה שמו, בשעת יצירה נוטל טיפה ומעמידה לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לפניו, ריבונו של עולם, טיפה זו מה תהיה עליה. אומרת הגמרא, ברגע היצירה של האדם שבו ההורים נותנים את הגוף, בשר, עצמות, גידים, האלוקים נותן את הנשמה. כפי שאומרים בבית העלמין, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. זאת אומרת, האלוקים נתן את הנשמה, האלוקים לקח את הנשמה, והגוף, הוא משאיר אותו ליורשים בדרך כלל. לנו, לבני אדם. כאן בא המלאך ושואל שאלה מעניינת. ריבונו של עולם, איזו נשמה מאוצר הנשמות שיש לך, איזו נשמה אתה הולך להכניס בתוך הגוף הזה? וכאן מונה המלאך מספר תכונות אופי. האם יהיה גיבור או חלש? גיבור או חלש, צופים יקרים, זוהי תכונת אופי. ביהדות, המושג גיבור, איזהו הגיבור? הכובש את יצרו. אדם בעל חוט שדרה, אדם שיודע מה שהוא רוצה מעצמו. או טיפוס חלש, אופס כזה, אתם יודעים. סוחבים אותו לכאן, סוחבים אותו לשם. מה שבא, בא. האם יהיה חכם או טיפש? צופים יקרים, רמת האינטליגנציה נקבעת הרבה לפני שהילד עושה את השטויות הראשונות בגן או לפני שהוא עובר את האבחונים. רמת האינטליגנציה נקבעת ברגע היצירה. כמה מנת משכל תהיה לו? ועשיר או עני. עושר ועוני זה גם דבר שנקבע הרבה לפני שהאדם נולד. עושר ועוני זו לא תכונת אופי, נכון, זה כלי. האם לעבוד את האלוקים מתוך עשירות? או חלילה לעבוד את האלוקים מתוך צמצום. אבל יש לה נגזרת ישירה על תכונות האופי של האדם. שלמה המלך אומר, עשיר יענה הזות. עשיר מדבר בצורה מאוד בוטה. הרבה מאוד אנשים עשירים מרגישים, לא כולם, חשוב לציין. אבל יש הרבה אנשים כאלה שיש להם כסף, והכסף פשוט מבלבל אותם. ובכוח הכסף שלהם הם מרגישים שהם יכולים לקנות את כל העולם כולו. הם באמת מסוגלים לקנות כמעט הכל. חוץ מדבר אחד, עושר. עושר לא ניתן לקנות בעושר. עושר ושמחה זה דבר שתלוי באדם עצמו. אדם שהוא עשיר, הוא יכול הרבה מאוד פעמים להגיע לידי כך שהוא מיצא יותר מדי טענות, הוא נמצא באיזשהו דכדוך מסוים, הוא יכול להיות אדם מאוד בוטה, גאוותן, אנוכי, הוא מרגיש את עצמו מעל כולם, עשיר יענה הזאת. להבדיל, אדם שאין לו כסף, הוא צריך להתמודד עם בעיות אחרות. גם שם יש איזושהי נגזרת על התכונות האופי של האדם. יכול להיות מרגן כזה, תראי, עשו לי, ותמיד מקטר, תמיד כל העולם נגדו, כולם אשמים. כל הזמן להיות במסכנות הפנימית שלו. האלוקים בא ואומר לך, תשמע, אני נותן לך תכונות אופי. אבל דבר אחד אני לא מחליט. את כל הדברים שאמרנו זה אלוקים קבע, זה לא נתון בידיים שלנו. אומר האלוקים, דבר אחד, זה נתון בידיים שלנו. ואילו, אומרת הגמרא, רשע או צדיק לא כאמר. דאמר רבי חנינה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אומר האלוקים, דבר אחד, אני לא מחליט ולא מתערב. ומהו? רשע או צדיק. מה תעשה עם החוכמה שנתתי לך? בחירה שלך. כל אחד בוחר מה לעשות. אדם יכול להיות חכם ולנתב את החוכמה שלו להפיק חיובי, אדם יכול להיות חכם ולנתב את החוכמה שלו להפיק שלילי. קרימינל. חכם מאוד. אבל באפיק שהוא אפיק שלילי. האלוקים נותן לאדם גבורה. זה דבר טוב. אבל יכול להיות טיפוס כזה שמתבצר בעמדה שלו ושום סולם לא יוריד אותו מהעץ. ולא לזה האלוקים מתכוון. ויכול להיות אדם בעל חוט שדרה ולדעת מה שהוא עושה. זאת אומרת, האלוקים בא ואומר, יש דבר שאני משאיר אותו פתוח. המסגרת אני נותן, אבל בפנים, הבחירה החופשית, אני משאיר לך אותה בצורה פתוחה ומשוחררת. היום, תחום המדע הגנטי מאוד מאוד התפתח. ויש אחד מהפרופסורים המובילים בתחום הזה, פרופסור יאן וילמוט, שהוא התפרסם על
על ההצלחה הגדולה שלו עם הכבשה דולי המשוכפלת, והוא כותב כך דבר מאוד מעניין. גורלנו נקבע ואופיינו עוצב הרבה לפני שנשמנו את הנשימה הראשונה טרם יצאנו מהרחם. הוא טוען שתכונות האופי באדם נקבעות הרבה לפני שילד יוצא לאוויר העולם. אך בד בבד מסכימים שהבחירה נשארת לאדם. זאת אומרת, זה לא שולל את הבחירה. זה שתכונות האופי שלו הם דברים שהם קבועים. אנחנו בחז"ל יודעים את זה כבר לפני כ-1800 שנה, שהדברים הללו מתרחשים בעולמות רוחניים והבחירה עדיין נשארת חופשית. למה אלוקים השאיר בחירה חופשית לאדם? הסיבה אלוקים אומר, תשמע, אתה תעבוד, ועל העבודה שלך אם לבחור בטוב או לבחור ברע, בזה שבחרת בטוב, על זה אתה תקבל שכר. התאמצת? עבדת? תקבל. צופים יקרים, אני רוצה לקחת אתכם לתוכנית הבראשיתית. אומר האלוקים, אם אני אברא את העולם בדין, דהיינו, שאדם שיעשה מצווה, סתם לצורך הדוגמה, לא שזה המודד, אדם שעשה מצווה יקבל מעטפה עם $1,000, אוקיי? כל מצווה. אמרתם אמן, בום, מעטפה. עוד אמן, בום, מעטפה. משתלם להגיד אמן, נכון? להבדיל, אדם שיעשה עבירה, אז תלוי מה העבירה. למשל, אם זה עבירה שיש עליה מלכות, מה אומרת מידת הדין? תן לו. פתאום אדם עושה איזה עבירה, טרח, נתפס לו אגב, לא מצליח להזיז שבוע את הכתפיים. אם אדם חלילה חילל שבת, שכתוב מחללי עמות יומת, אז אם העולם היה במידת הדין, היינו נוגעים בשקע של החשמל, לוחצים, בן אדם היה מתחשמל על השקע. מחללי עמות יומת, כתוב, לא? אדם היה מכניס את המפתח לסוויץ', בום, האוטו מתפוצץ. מחללי עמות יומת. האלוקים אמר, אי אפשר לברוא עולם בצורה כזו. משום שאדם יעשה מצוות כדי לשרוד. ואדם שיעשה עבירה, ירצה להתאבד. לא יצטרכו לטפס לכל בו שלום, או היום יש מגדלים קצת יותר גבוהים מזה, לא יצטרכו לטפס לשם כדי להתאבד. פשוט מאוד, לך תעשה עבירה, התאבדת. זאת אומרת, שאני אבוא אחרי 120 לשמיים, ואני אגיד, שמה אלוקים, אתה יודע, אני עשיתי הרבה מצוות? יגיד לי, אלוקים, אתה לא עשית מצוות כי בחרת במצווה. עשית מצוות כדי לשרוד. כמו שלא מגיע לי תפיחה על השכם, שאני אוכל ארוחת בוקר, או ארוחת צהריים. אני אוכל כדי לשרוד. אז אותו דבר גם המצוות. הייתה כאן בעיה. מה עשה אלוקים? עמד ושיתף עימה מידת הרחמים. מה פירוש המילה רחמים? רחמים מסבירים חז"ל, המהר"ל מסביר שזה מלשון רחם. מה תפקידו של הרחם? הרחם נועד להיות חממה. בית גידול לעובר. העובר אם היה יוצא כמו שהוא, בשבועות המוקדמים הוא לא היה שורד במסגרת התנאים של העולם שלנו. בא אלוקים אומר, רגע, אני אתן לך רחם שתגדל אותך עד שתהיה קשיר כדי לצאת החוצה ולהתמודד. בא אלוקים ואומר, כדי שיהיה לכם יכולת לבחור בין טוב לבין רע, אני נותן לכם רחמים, רחם. רחם אגב זה גם אותיות מחר, בהיפוך. רחם אותיות מחר. תמתין, זה לא עכשיו, זה מחר, זה לעתיד לבוא. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין ושיתף עם המידת הרחמים. בן אדם שחי באשליות זה לא דבר טוב. מה שעשינו מגיע לנו, מה שלא עשינו לא מגיע לנו. חשוב שאדם יהיה מקורקע. אבל בד בבד הוא נתן לו רחמים אם כך. מתי מידת הרחמים מוסרת? ופה צריך לדעת. אדם יכול לעשות עבירה אם זה הבחור שלנו שנהג בשבת ופחד שיהיה לו תאונת דרכים. העולם לא עובד ככה. אין מידת הדין בצורה ישירה. זה נכון שמבחינה היפותטית כך זה היה צריך לקרוא. אבל מבחינה מציאותית, האלוקים לא מפעיל את המערכת הזו. רחמים. למה רחמים? כדי שאדם יבחר לחלל שבת, והאדם יכול עם בחירה לתקן בחירה לא טובה. לפעמים בן אדם עשה בחירה שגויה, עשה עבירה, הוא רוצה לחזור בו, זה מה שנקרא בלשוננו לחזור בתשובה, יש לו עדיין את היכולת. זה הפריבילגיה של הרחמים. מתי הרחמים מוסרים? הרחמים מוסרים באחד משלושת המקרים הבאים. או שבן אדם מגזים, לגמרי, כמו שאומרים, איבד את הצפון. זה כמו בן אדם שייחס לסופר, לוקח עגלה. מוריד מוצר פה, מוריד מוצר שם. שהוא בא לצאת, יש קופאית. הוא צריך שלם באמת על התחולה של העגלה שלו. כרגע כאילו נראה שאף אחד לא מחליט לך כלום, תוריד מפה, תוריד משם, אבל בסוף אתה תשלם. יש מחיר.
יש מצב שבו בן אדם עובר בעגלה, ובמצלמות ההבטחה הוא נקלט שהוא מתחיל להוריד מדפים. מוריד את כל המדף לסלול, מוריד. מילה עגלה, מוריד עוד עגלה. הוא שם בהבטחה מסתכל, פתאום מגיע אליו המנהל בין המדפים. תופח לו על השכם, אומר לו, תגיד לי ידידי, יש לך כסף לשלם על כל מה שאתה אוסף או כל מה שאתה אוסף? אם הוא יגיד, שמע, לא, תראה, אני, תן לי להגיע לקופה. הוא יגיד לו, אדוני, אתה לא מגיע לקופה, תניח פה את כל העגלות ופחוצה. מה, אתה תבלגן לי את כל הסופר? שלפעמים בן אדם מגזים יותר מדי, וכל אחד עם התנאים שאלוקים נתן לו, והיכולות שאלוקים נתן לו, אז בשלב הזה מוסרת מידת הרחמים, ואדם יכול להיות בבעיה מאוד מאוד רצינית. אלוקים יגיד לו, רגע, מה אתה משתולל? יש לך אפשרות שלם על כל הדברים שאתה עושה? ואם אין לאדם אפשרות, אז הוא בבעיה מאוד מאוד רצינית. זה מקרים קיצוניים, בדרך כלל זה לא קורה. מקרים מאוד קיצוניים, כביכול המנהל מגיע באמצע הקניות ואומר לך, חביבי, מה איתך? ברוב המקרים, מתי זה קורה, מגיע תשלום חשבון, שאתה מגיע לסופר, מגיע לקופה. אדם מגיע אחרי 120. אחרי 120 אומרים לנו חז"ל, במתים חופשי. כיוון שמת האדם נעשה חופשי מן התורה ומן המצוות. שם למעלה אין להניח בבוקר תפילין, אין לשמור שבת, אין מושג כזה לעשות עבירה, ואין מושג כזה לעשות מצווה. שם האדם מגיע את המצוות והעבירות, זה עושים פה, בעולם שלנו, ב-70-80 שנה עד 120 לכולם. אבל שם למעלה אין את המושגים הללו, שם זה עולם השכר. וכיוון שכן, גם אין צורך במידת הרחמים, כי אם אין מצווה ואין עבירה, גם אין בחירה. לא צריך לבחור בין מה למה. די, נגמר. וברגע שזה נגמר, הבחירה מוסרת. אם הבחירה מוסרת, אין צורך ברחמים. ואז צופים יקרים, חוזרים לתוכנית המקורית. דין! ואין פרט, ולו הפרט הקטן ביותר, אחרי 120 שמתפספס. אין חוקי התיישנות למעלה. זו אשליה שאלוקים שוכח, כמו שאנחנו שוכחים. שאלוקים מוותר, כמו שאנחנו לא כל כך מוותרים, אבל בטוח שהוא מוותר, הוא רחמן, לא? אב הרחמים. אמרנו, רחמים זה רחם. רחמים זה רק כלי כדי שאיתו אנחנו נוכל באמת לעבוד את האלוקים. הרחמים באמת באמת הם נועדו רק להביא לנו איזשהו תנאי קיום, יכולת של קיום. לכן, צופים יקרים, המצב שבו אנחנו רואים כביכול שיש כאן איזשהו בלבול, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, ואנחנו שואלים את עצמנו, רגע, איך? הנה אלה התקרבו ונהיה קושי, ההוא התרחק, נהיה לו טוב, זה לא קרה לו, ההוא לא קרה לו. רבותיי, הכלים שלנו הם כלים יחסית מוגבלים, יכולת הראייה שלנו היא מוגבלת, ויש כאן מערכות ושקלולים נוספים, אחרים שנמצאים בכל המערכת. האלוקים נותן רחמים. לכן רשע יכול לחטוא ולא להיענש, הוא יכול לקבל רחמים, לתקן בחירה, להבדיל צדיק יכול לעשות מצוות ולא לקבל מיד שכר, כי זה לא עולם של דין. מידת הדין אומרת לתת שכר מיד, או עונש מיד. מידת הרחמים נותנת פה איזשהו הגנה לכאן ולכאן. אין תשלום במזומן. התשלום הוא למעלה, הוא מגיע למעלה אחרי 120. אדם חכם יודע שהוא מעמיס את העגלות בסופר, הוא יודע לחשבן כמה כסף יש לי. יכול לקנות. מאוד רוצה. אני יכול אבל לקנות את זה? יש לי אפשרות לשלם על זה בקופה? אדם צריך לדעת, אין חוקי התיישנות. כל דבר נרשם, אין פיפס, פרט, פעולה הכי קטנה. מבט, עיניים שבן אדם עושה. כל מבט, הכל נרשם. כל מחשבה, תארת המחשבה, כל מחשבה, הכל נרשם. אז אם חלילה בן אדם לא ידע, או בן אדם מעד ונפל, בדיוק בשביל זה נועדה מידת הרחמים. יש לנו אפשרות עדיין לתקן. כל זמן שהנר דולק, אפשר לתקן. כל זמן שהנשמה נמצאת בתוך הגוף, האלוקים מחכה לתיקון. יש לך את הפריבילגיה, בוא ננצל אותה. עד מתי? הגמרא במסכת חגיגה אומרת, אתם לא תאמינו. אומרת הגמרא, עד דכדוכה של נפש. כביכול האלוקים מחכה לאדם עד הרגעים האחרונים שלו. כמובן שהתשובה לעשות אדם שכוחו במותניו ועושה תשובה
עם כל היכולות, יודע לתת קאט ולעשות את רצון האלוקים, אדם כזה זה תשובה מעולה. אבל גם תשובה כזו שאדם נמצא על ערס דווי, נמצא ברגעים האחרונים שלו, תשב אנוש עד דקה. האלוקים כביכול יושב ומצפה שהיהודי הזה יעשה תשובה. כי אלוקים רוצה לפרגן לנו, רק הוא רוצה שאנחנו נבחר בפרגון הזה, שנעבוד עליו, מתוך עמל, מתוך בחירה, בחירה נכונה לבחור בטוב. אז לכל אחד האלוקים נותן לו את הכלים שלו. אחד קיבל בחירה לבחור בדברים כאלה, דוגמה, יש בן אדם שהוא מאוד מאוד עצבני, פה האלוקים אומר לו, תשמע, נתתי לך ניסיון, תבחר, להתעצבן או לא להתעצבן. התגברתי, אומר לי האלוקים, אתה היית מצוין, אתה תקבל על זה שכר. נכשלתי, אני אתן על זה את הדין. לא עכשיו, עכשיו רושמים רק, אחרי 120. אני יכול לתקן, אבל זו הבחירה שלי. יש אדם שהוא לא עצבני, זה טיפוס שלא מוצאים אותו מהכלים. אבל הוא בן אדם אדיש כזה. אדיש, מחץ. בוא, אין לי כוח, לא זז. הוא קיבל ניסיון אחר, להיות אקטיבי. לעשות דברים אקטיביים, לפעול, ליזום. ואם הוא יבחר בעצלות, אז הוא ייתן על העצלות את הדין ועל הבחירה שלו הנכונה, הוא יקבל את השכר. שוב פעם, לא במערכת הזו, כי זה לא חיים כאן על פי מידת הדין. העולם לא יכול להתקיים בצורה כזו, צריך שתהיה בחירה. וזה למעשה מה שעומד מאחורי הסוד. הפריבילגיה הזו של האדם לבחור לכאן או לכאן. וזה למעשה נותן לנו את ההסבר העמוק יותר, הרחב יותר. למה אנחנו לא רואים תשלומים מזומנים? אין פה תשלום מזומן. לא על דברים רעים ולא על דברים טובים. כל המערכת כולה מתבצעת בשיתוף של מידת הרחמים. עד הסוף. ברגע שהגענו לסוף, פה זה כבר תלוי בנו. אדם צריך להיות חכם. לא להיות עם טעויות אופטיות, כביכול שעכשיו אף אחד לא נמצא ואף אחד לא מסתכל עליי והכל בסדר. אדם צריך לדעת שהכל נרשם. לחיות עם המון שליטה עצמית. עם המון מודעות למעשים שלו, לדברים שלו. כי כל הזמן וכל פעולה נרשמת. וכך אומרת המשנה באבות. החנות פתוחה, ובעל הבית מקיף, והפנקס, בפנקס רושמים את כל הדברים. החנות זה העולם הזה, העולם הזה. ובעל הבית זה האלוקים, בעל הבית מקיף, רק נותן בהקפה. אלוקים לא מחלק מתנת חינם, הוא נותן את הכל בהקפה. אבל דע לך, הכל נרשם. בסופו של יום אתה צריך להסביר למה נרשם אלו דברים שנשארו. אתה יכול למחוק את החובות הללו, יש אפשרות וזה יתחדש מהלך של תשובה. אבל אדם שלא יעשה, כרגע הוא נמצא באיזושהי אשליה מסוימת. אבל עולם אמיתי, עולם מתוקן, זה לא עולם שחי באשליות. זו בועה, בסופו של דבר היא מתפוצצת. תפקידו של האדם שזה לא יתפוצץ לו בפנים, שזה באמת, באמת יהיה, יוביל את עצמו לנקודות הנכונות כל זמן שהאדם חי. באחרית הימים, כך כתוב, שיגיע אלוקים לבוא ולשלם את השכר. וכך אומרת הגמרא, שאלוקים ייקח את היצר הרע וישחט אותו. יהיה ביטול של כל המושג של רע בעולם. וזה נקרא יום הדין הגדול והנורא. למה זה נקרא יום הדין הגדול והנורא? הבאים לקבל שכר. כן, כי הבעיה תהיה שזה יהיה שכר בדין. מה עשית תקבל? זה השכר של אחרית הימים. כי ברגע שאלוקים שולל את הבחירה ושולל את הרע, ואין צורך לבחור בין טוב לבין רע, חוזר הבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הבראשיתיות חוזרת. לכן אחד מ-13 עיקרי אמונה. העיקר ה-11 הוא. לדעת שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לצדיקים ונותן עונש לרשעים. אין דבר כזה עולם של הפקר. זה רק עולם של... נותן לנו כרגע איזושהי אשליה. התפקיד של האדם לדעת שכל המסגרת כולה וכל המערכת כולה נמצאת בידיים שלנו. הבחירה כעת, צופים יקרים, נמצאת בידינו. כל אחד בכל פעולה. אל תחשבו על מערכת של חיים שלמה. בוא נחשוב על עכשיו. עשיתי דבר נכון? אם עשיתי, כל הכבוד. בוא נשמר אותו, נעבור לשלב הבא. כן, זה דורש מודעות. דורש מודעות. לא להיכנס בצורה אובססיבית ואדם יכול להגיע לכל מיני... שגעונות מהדברים הללו. בצורה ריאלית, האלוקים דורש מאיתנו דברים ריאליים, הוא לא דורש מאיתנו להיכנס, הוא לא דורש מאיתנו להיות גם אנשים אחרים, הוא דורש מאיתנו להיות מה שאנחנו. ממני אלוקים לא יבוא ויגיד לי, אלי, למה לא היית משה רבנו? כי אני לא משה.
אבל אלוקים יבוא אחרי 120 ויגיד לי, אלי, למה לא היית אלי? הלוואי ולא, אני עובד על זה כדי באמת להגיע לרמה כזו. אבל אלוקים ידרוש מאדם, תהיה מה שאתה. ועל ידי הדרך הזו, האלוקים רוצה מהאדם שהוא יבנה את עצמו בדרך הנכונה והטובה. ההתמודדות זה התמודדות של יום. לכן אומרים חז"ל, שוב, יום אחד לפני מיתתך. מתי אני הולך למות? בדיוק זה העניין, אתה לא יודע מתי. אז כל יום, תחשוב כאילו זה הולך להיות מחר. אז יש לי רק את היום. לקחת את זה כיחידות פרטניות, כל יום וההתמודדות שלו. בסופו של יום, חז"ל אומרים, אדם יעשה איזשהו חשבון נפש, 10 דקות, לא יותר. אנחנו נמצאים בדרך חזור מהעבודה, אפשר לחבות רגע את הרדיו, את כל הבלבולי מוח. לשבת ככה ברוגע, לנהוג ולנסות לחשבן מה עבר עליי היום. מהרגע שיצאתי מהבית ועד הרגע שאני חוזר. איך היה בעבודה, איך הייתי בחברה, איך הייתי עם האישה, להבדיל האישה, איך הייתי עם בעלי, איך הייתי עם הילדים, איך הייתי בעבודה שבה אני נמצאת. לעשות חשבון נפש, איזה דברים הייתי בסדר? מצוין, בוא נשמר אותם. איזה דברים לא הייתי בסדר? בוא נתקן אותם, כי זו הפריבילגיה. אנחנו יכולים לבחור. יהי רצון, צופים יקרים, שבאמת, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנעשה את הבחירה הנכונה, נעשה את הבחירה הטובה, באותם כלים שהאלוקים נתן לנו, ועל ידי כך נזכה להגיע לייעוד האמיתי שלנו, בצורה הנכונה ובצורה הטובה. תודה רבה לכם על ההקשבה. להתראות.